מעצבים ואדריכלים. דמיינו קירות עם פינות מעוגלות. לחשוב שונה, לעצב אחרת. רעיון חדשני עם חיבור מושלם. להשאיר את המפגשים החדים מאחור. להסתיר אותם כך שיאבדו משמעות. החיבור ביניהם משתנה, רך ונעים. להכניס עניין במקום זניח, משמעות חדשה לפינה. גיל המעגל מציע לכם להביא אל העולם רעיון אחר וחדשני, ובכך להטמיע חותם ראשוני בעולם העיצוב. העיצוב שלכם, הביצוע שלנו. פנו אל גיל המעגל ונצא ביחד לדרך חדשה.